מתחדשים הם, אין בהם רגע דומם. העתיד יביא לנו אושר ואור שמש חם ובהיר. ממחר כל בוקר כך נצעד בשבילי החיים. החיים, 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 אלה החיים שבאורכנו תמיד זורמים. הדאגות השאירו, איתנו יחד תשירו, כי הדם סוחף כאן במרד במקצב סוער של ריקוד. בשמחה עד אין קץ כך נצעד בשבילי החיים. החיים, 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 אלה החיים, כמו חגיגה אשר אין לה סוף. נקווה רק לטוב ונשיר את המנון החיים. החיים, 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 חיים, חיים, הראייה היא אולי המופלאה בדרכים שבהן לומד המוח להכיר את העולם הסובב אותנו. העיניים הן אברי חוש הראייה של האדם. העין היא שלוחה של המוח והיא מעבירה אליו את המידע על העולם החיצוני ומאפשרת לנו לראות. גירויי האור נקלטים בעיניים והמידע על התמונה מועבר באמצעות עצבי הראייה אל המוח, ואז נוצרת תחושת הראייה. שלום, האור זה אני. ליתר דיוק אנחנו. כן, כן, זו האמת. אני פוטון, יחידת קרינה של אור, בלבול מוח רציני למדענים. אני חלקיק. זה לא כל כך פשוט להבין. נוסף לזה, אני גם נושא אנרגיה. כשאומרים אור, הכוונה גם לאנרגיה. אסור בשום אופן לשכוח זאת, מפני ש... רק רגע. יופי, הנה אלקטרון. הוא גופיף של חשמל, ואני של אור. אני הולך לעצבן אותו. חכו רגע. האלקטרון טעון אנרגיה כשהוא במצב של התרגשות. משעשע, לא? השקפתי היא... לא, רק רגע. התכוונתי לומר שהשתקפותי... אתם רוצים לראות? טוב, לא חשוב. בכל אופן, זו הסיבה שאתם רואים כל מה שאני נוגע בו. וכן, גם זה חשוב. כן, אני המהיר ביותר בעולם. הסתכלו. זהו. לא רע, וזה עוד לא הכל. 300,000 קילומטרים בשנייה, פי 7.5 מהיקף כדור הארץ בשנייה אחת. זו המהירות שלי. מי יכול להשיג אותי? אין כזה. לא קיים. אז להתראות. סידרתי אתכם, אבל לא ניפרד מכם מבלי להציג לפניכם את האחרים. אנחנו הפוטונים, רבים מספור. החום והאור שלנו הם מקור החיים. בלעדינו העולם היה הופך למדבר, לכוכב לכת מת, כמו כוכבים רבים אחרים, והוא היה אפור משום שאנחנו גם נותנים צבע.
אמא, בואי תראי, איזה פרפר יפה. תגידי, אמא, איך לפרפר יש צבעים יפים כל כך? תאר לך, הם אפילו לא רואים אותנו. זה מפליא. הסתכל. אתה רואה? מה דעתך? כמעט נגעתי בו. אני מוכרח להודות שזה ממש לא יאמן. ועם זאת, הוא כאילו רואה אותנו. אפשר לומר שהוא רואה אותנו. תמונה מעורפלת, העין אינה מתואמת למרחק שבו נמצא העצם. תן הוראות לשרירי הגוף הריסני שיקפידו על התאמת העדשה. ואתה צווה על השרירים החיצוניים והפנימיים מצד ימין להפנות את גלגל העין במחצית המעלה ימינה. יו! יו! איזה מטורפים! צריך לאסור אותם, מדוע מרשים להם להתרוצץ חופשי? איזה מטורפים! צריך לאסור אותם, מדוע מרשים להם להתרוצץ חופשי? זה ממש נורא. אני רואה שאף פעם לא יהיה לי רגע של מנוחה. אני מניח שזה לשרירי הגוף הריסני וזו המחלקה שלנו. רק רגע, אדוני. ואני יכול לומר לך, אדוני, שאנחנו לא מתבטלים. אפשר לדבר? מה עכשיו? יש לנו עוד עניינים מלבדך. בשביל מה רצתי כמו מטורף? לידיעתך זו גם העבודה שלנו, ובסוף עוד מבזבזים זמן על ויכוחים. למה לא רואים מטושטש? בסדר, נתאים את מצב העדשה. שריר הגוף הריסני, מתיחה בעוצמה 5. בסדר. אם תועילו בטובכם לציית להוראות דלהלן. ובכן חברים, צריך לזוז. מה קורה כאן? מה הם חושבים לעצמם? חצי מעלה ימין על השרירים הימניים, החיצוניים והפנימיים? הרי אלו היו ההוראות שהעברנו להם, לא? לכל אחד יש זכות לטעות מדי פעם, לא? תיקון, טוב, תאום שדה הראייה. השרירים הימניים, פנימיים וחיצוניים, עשירית המעלה לשמאל. לשמאל, אין ברירה, יש לעשות מה שהם מבקשים, ובכן, עשירית המעלה שמאלה, פעל. הנה כך, אני גמרתי להיום, להיט. מה? זה לא בסדר, הסתכל מה השעה. ויש עוד עבודה. זו הבעיה שלך. טוב. יוהו! יוהו!
אדוני? מחזיקים מעמד? ביום שמש יפה כזה הכל נהדר. הקרוטינים, אני לא רואה אותם. בוודאי נזדקק להם באזור. שם. נכון. קדימה! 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 הצעירים האלה בכושר טוב. כן. מי אלה ומה הם עושים? אינך מכירה את הוויטמינים? תהי לך שהוויטמינים חיוניים מאוד לפעולת הגוף. למשל, הקרוטין הופך בגופנו לויטמין A, שפעולתו הכרחית לראייה. איזה יופי! בדיוק כמו הצבעים של הפרפר. כמה מוזר! החלקיקים האלה עוברים דרכנו מבלי שנרגיש. לאן הם הולכים? הם עוברים ומשקפים את מראות העולם החיצוני. את הצורות, הצבעים. ובסוף לאן מגיעים הצבעים והצורות האלה? שאלה טובה ילדתי. הם הולכים למקום רחוק, לקרקעית גלגל העין. שם תתקבל הודעתם וידאגו להעביר אותה הלאה. את מבינה? הפוטונים שמועברים על ידי גלי האור מתקלים ברקמה שמרפדת את קרקעית העין, והידועה בשם רשתית. שם נמצאים שני סוגים של תאי חישה, מדוחים דמויי חרוט וקנים דמויי מקל. ברור? כן. טוב, אז נחזור על זה. טוב. קרן אור מגיעה לרשתית. המידע נקלט ואחר כך נמסר. הנאוטרנסמיטורים מבטיחים את הממסר. אז עובר המסר מתא לתא, אשר הוא מגיע למוח, לצידו של המוח המנוגד לזה של העין הקולטת. כך שהחלק השמאלי של המוח רואה מה שקורה בצד ימין, והימני מה שקורה בצד שמאל. מוזר, לא? תגידי אמא, איך העיניים שלי רואות את הפרפר? לא עיניך רואות יקירי, כי עם המוח שלך. אז למוח שלי יש עיניים? במובן מסוים. הסבירי לי אמא, המוח, באיזה אופן הוא רואה? אני רוצה להבין. אני רוצה לדעת מה קורה במוח. כמה יפה. אני רוצה לדעת איך המוח יכול לראות. מה זה עושה כאן פתאום? לא נעיר את המנהל בשביל דבר כזה. מובן שלא, אתה רואה שהוא עסוק מאוד. מדוע איש לא מסביר לי? מה קרה? אני רוצה לדעת איך יכול המוח לראות. איך הוא יכול? זו כמעט תעלומה, זה פלא. כן, זה מסובך מאוד. הנער צודק, הוא רוצה לדעת. בוא הנה חביבי, אנסה להסביר לך. זה טוב שרוצים לדעת. לדעת זה להכיר, ולראות זה כבר לדעת. התבונן במתקן הזה, מה זה לפי דעתך? זהו חץ. חץ שמתארך ומתקצר. כבר ראית משהו כזה? עדיין לא. ועכשיו זו שבשבת. אפשר לראות שהיא מסתובבת. יפה מאוד. אתה מבין נערי, המוח שלך הוא שזיהה את השבשבת ולא העיניים שלך. ועכשיו? מה זה? זו השמש כמובן.
כמובן. לא, רק רגע, עכשיו זה תפוז. אם כי כתם הצבע לא השתנה, הסתכל היטב. זו הטעיה, עכשיו זה פרח. ועכשיו אתה יכול לומר מה זה? אתה מבין, הכל תלוי. תלוי במה שהמוח שלך זוכר. לפי מה שקורה כאן, זה מה שאתה רואה, אינו בהכרח מה שהוא קולט. בבקשה, מגיע לך. היי, מה איתי? מה זה? ראה איזו חשיבות יש לפירוש, אגרטל או פנים. צריך להחליט. העיניים קולטות ומעבירות את המסר, ואילו המוח הוא שמחליט. נוסף לכך, שתי העיניים לא בהכרח רואות אותו הדבר ובאותו אופן. התבונן למשל בבועל שלך, הנה הוא לפניך. ועכשיו עצום עין אחת, ואת השנייה. נדמה שהוא זז. נכון, הוא זז. אדוני המנהל, הוא זז. רואים בבירור את ההבדל, את המרחק. אוי! יוהו! נכון מאוד! זה פועל, זה פועל! למרות הכל, אין ספק, האמינו לי, זה פועל! הגיע הזמן לחזור. אמא תתחיל לדאוג וארוחת הבוקר כבר מחכה לי. למדתי ממך הרבה, אדוני. תודה על הכל. איפה היית? חיפשתי אותך בכל מקום. אני כאן, אמא. רק אכלתי תפוז. תפוז? פיירו, יש לי הפתעה בשבילך. גלי לי אותה, אמא. ספרי לי מה זה. נחש. כדור? סוכריות? צעצועים? לא, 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 לא ניחשת. אם כך, עצום היטב את העיניים, אבל אל תציץ. עכשיו מותר להסתכל. כלבלב קטן. איזה חמד. הוא בשבילי? תודה, אמא. תודה. אבל זכור יקירי, כלב אינו צעצוע. זו אחריות כבדה. עליך ללמד אותו לשמור על הניקיון, לציית. עכשיו לך לבית הספר, קשור אותו ואחר כך נבנה לו מלונה. כן, אמא. הוא הגלגל כמו כדור, נקרא לו דודו. התנהג יפה. אני הולך לבית הספר, וכשאחזור אבנה לך בית. השם דורדור מתאים לך. אמא, הכלבלב שלי נעלם. הוא ברח והוא עלול להידרס, אולי לא נמצא אותו לעולם. הרגע, כלב קטן כזה לא יכול לברוח רחוק. כן, כן, הדמעות הן ביטוי לעצב. דודו, אמא, הסתכלי, הוא חזר. אמרתי לך שאין צורך לדאוג כל כך. ידעתי שהוא לא יכול היה להתרחק. אבל הדמעות הן גם ביטוי לאושר. כמו כן, הדמעות חיוניות לתפקוד התקין של העין. מצוין,
אבל חסר משהו במאגר הדמעות הזה. הוסיפו מלחים מינרליים. חכו רגע, יש לכם אולי מלח רגיל? אני זקוק ל6 מנות. טוב מאוד, אפשר לשפוך כמה דמעות כדי להבטיח את ניקיון העין. גירוי בעין, הגבירו את הפרשת הדמעות ואל תשכחו להוסיף חומרים נגד חיידקים. זה טוב, כמה טוב, נפלא להתרנן קצת אחרי כל הריצות. היי אתה, הרחצה שם אסורה בהחלט, אתה עלול לזהם את הדמעות, צא משם תכף ומיד. יותר מהר. רגע. להזדרז בבקשה, חזור מיד או שירשום לך דוח. עם קנס, הבנת? אבל אני לא יודע לשחות, אני לא יכול. זו ממש שערורייה, איזו הפקרות. הנה גלגל הצלה. תודה רבה. זה ילמד אותך לקח. מאגר הדמעות אינו בריכת שחייה. יש לשמור על סטריליות מוחלטת, ועכשיו חזור לעבודתך. ובכל זאת אין כמו טבילה טובה. מודיעים לי על גירוי בעין ומבקשים שנפעל. הגבירו את התפוקה והזיקו בדחיפות את הליזוזומים, האנזימים המנקים. אנחנו מוכנים תמיד. הנה מנקי החלונות. אנחנו לא מנקי חלונות כי עם אנזימים שדואגים לניקוי ציפוי העין מזיהומים. קוראים לנו ליזוזומים. בסדר, סתם התפוצצתי. קפצו למים, זקוקים לכם. לזווית העין, צריך לעבור לזווית העין, שם יש סכנה לדלקת ויראלית בלחמית. מהר, החוצה, הסתלקו! הסתכלו, נדמה לי שיש משהו חשוד שם על הלחמית. איזו צרה, גילו אותנו! האנזימים האלה מסוכנים! השתדלו לברוח, כל אחד ידאג לעצמו! לך קדימה, אני אפקח מאחור! וירוסים כפי שחשבתי. קדימה חברים, בלי רחמים. זהו, עכשיו נוכל לעבור בשלום. לא תצליחו להתחמק, החוצה! העיניים שלך אדומות. כמה פעמים אמרתי לך לא לשפשף את העיניים בידיים מלוכלכות? אתה עלול לגרום לעצמך דלקת עיניים. אלה החיים, כמו חגיגה אשר אין לה סוף, נקווה רק לטוב ונשאיר